חילוני. מה זה חילוני? בתרגום אנגלוס חילוני, זר. אני זר, אני לא קשור למערכת. חופשי, אני חופשי מן המצוות. זה שיר, וזה בתוך התקווה, אתם מבינים? התקווה שלנו. ליצנים, מה עושה הליצן? לוקח משהו הכי רציני ועושה ממנו צחוק, ומשהו הכי שטות ועושה ממנו רציני. מה הכי שטות? שירת התקווה. זה כתוב בהלכה, זה שולחן ערוך, זה גמרא, זה בתורה. לא. המציאו איזה קשקוש וקראו לזה תקווה. כל עוד בלב, אנשים שומעים את זה, עומדים דום. מה זה זה? מה זה עושה? אני סיפרתי לכם, פעם אני הייתי ילד בן, אולי בן 10. בן 10, ילד! אני לא אשכח את התמונה הזאת בחיים שלי. והייתי עם ההורים שלי בחתונה של דודים חילונים. הייתה שם איזה אחת, אני לא אשכח את המראה שלה עד היום, הייתה נראית כמו חומת ברלין. בתה הייתה משהו כזה גודל. והיה, שמו את שירת התקווה שם. אז אני ישבתי, וכולם עומדים, ואני לא מבין למה הם עומדים. היא ניגשה אליי באיזה מבט חמור. אתה לא מתבייש! הבנתי, מה עשיתי? ילד קטן, רעדתי, אמא, תראה איזה גודל, זאת מורידה עליי את הכף, ואתה שתקע עליי כפיך, השם ירחם. ומה עשיתי? זה התקווה שלך! תעמוד מיד! התקווה שלי זה מנגינה? לא הבנתי מה היא רוצה ממני. היא באה לילד בן 10. אם אני אצעק על מישהו שיעמוד בקדיש, ואני בחיים לא אעשה את זה, הרי כולם יקפצו עליי. וכשהיא צעקה לה, כולם הסתכלו באיזה הערצה שאיך היא זוכה ככה לחזק את הדור הצעיר. מה אני אגיד לכם? שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. זה ליצנים. זה ליצנים. לוקחים דברים הכי קדושים ויקרים לעם ישראל ורומסים אותם ברגל גסה ובמצאות שלהם, בקשקושים שלהם, וואו, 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 תפלפלים את המוח.